2017. המועמדים שעלו לגמר הם, יש כאן איש מאוד מאוד יקר בקהל שרוצה להזמין אותו לתת את הפרס. יש לו גם סמנטיקה לאחד הזוכים כאן. הבימאי והאמן אמיר פרישר גוטמן, הבמאי שלך. ערב טוב. זה לא מנוקד, אבל אתה קולט פה מישהו? אנחנו, כן, זוכים במקום הראשון. נכון. אתה יודע, ירון יפתח בגרה, אדריכל השיר הסבן, וינאי פרישר גוטמן. ינאי פרישר גוטמן. מזל טוב. איך זה להגיש... הכי כיף להיות הבעל של כאן. כן? הוא עושה את העבודה ואתה מגיש את הפרס. פעם ראשונה, הבעל של... אני רוצה להגיד משהו לינאי. קודם כל שלושתכם מדהימים. אבל ינאי, הסיבה שאנשים ציינו שאתה עלית לגמר על פרויקט שעשית למסעדה בקריית אונו, אישה יקרה ויזמית שאני באופן אישי נורא מתחברת אליה, והיא נפטרה השנה ממחלה קשה, ועד הרגע האחרון היא לא ויתרה לשיר מורשת אדריכלית. הרי דיברנו שאדריכלות היא לנצח, אני בטוחה ששירה למעלה מחייכת על הפרויקט המדהים שבזכותו עלית היום לגמר וגם זכית. אז תראו כמה שיש עיצוב לא עצוב. אנשים משאירים את חותמם. אז אני ממש גאה להיות עם שלושתכם פה על הבמה. מזל טוב ותודה רבה. תמשיכו לעשות עיצוב.